הנה סיפורו של מרוץ אופניים למען בית החולים אלין שמצבו הכלכלי איננו איתן בלשון המעטה. במסע הזה השתתפו כמה מהורי הילדים המטופלים והילדים המתינו להם בסיום המסלול. הכתבה של זיו רייף. לדוקטור מורית בארי, מנכ"לית בית החולים אלין, כבר אין סבלנות. היא כבר רוצה לראות את מאות הרוכבים חוצים את קו הסיום. חשוב לה לברך אותם אישית בכניסה. והנה הם מגיעים עוד פעם הרוכבים שלנו. הנה אנחנו נקבל אותם. מתרגשת אני רואה. כל פעם מחדש, זה השנה ה-16 וזה לא יאמן הדבר הזה. יש אנשים שרכבו כבר 15 פעמים ויש המון אנשים שזה הפעם הראשונה. והרגע הזה שהם יורדים אחרי מסע של 5 ימים, הרבה מהם פוחים מרוב התרגשות. הקלישאה שאנשים טובים פוגשים באמצע הדרך הוכיחה את עצמה שוב. מאות אנשים בעלי לב ונדיבי לב יצאו לרכוב במסע גלגלי האהבה. מסע שנתי לגיוס התרומות לאלין, בית חולים שיקומי לילדים בירושלים. ב-2002 התחלתי עם הפרויקט הנפלא הזה. ראיתי אותו מגדל מ9 אנשים, 47, 100, עכשיו 30 ועוד 300 ועוד 300 מצטרפים. בית החולים נאלץ בכל שנה לקיים מסע של איסוף כספים. מעין השלמת הכנסה בכדי לממן טיפול בילדים שבמקומות אחרים לא רוצים או לא יכולים לטפל. יש גירעון נורא בתוך בית החולים, וזה, כמו שאומרים באנגלית, הגולדן אג של בית חולים. אנחנו מגייסים 2.5-3 מיליון דולר להוריד את הגירעון. הילדים יכולים לקבל טיפולים. למה בית חולים כזה צריך להיות ממומן מכספי תרומות? המערכת הבריאות לא מתוקצבת. מה שאנחנו מקבלים עבור הטיפול פשוט לא מכסה את מה שהילדים האלה צריכים. אנחנו רוצים שהגבול יהיה הגוף האנושי, היכולת הטכנולוגית ולא הכסף. אם כסף מגביל ילד בשיקום שלו, אנחנו כחברה לא בסדר. בכדי להשתתף במסע, כל רוכב מתבקש לגייס לפחות 2,500 דולרים, נוסף ל800 השקלים של דמי ההשתתפות. אין אוויר? אין אוויר ואני ככה בהתרגשות, אז קצת קשה לי. לפני 3 או 4 חודש התחלנו לרחוב בשטח בשביל להתאמן למסע גדול. להתראות. זו הזדמנות לפגוש פנים אל פנים את הילדים הזקוקים לתרומות. חציתי את הכביש, פתאום איזו משאית הרסה לי את חיי. בסדר? קדימה. לרכב באלין זה ברכה, זה זכות, זה משנה את החיים לתמיד. בקושי היינו יכולים לדבר, ללכת, ועכשיו לראות אותנו נוסעים באופניים זה פער. המרוויח הגדול פה זה אני. גם לי לא תזיק העצמה, והם מעצימים אותי ובגדול. זה אחר זה מגיעים הרוכבים המותשים לקבל מדליה מידי הילדים הפצועים קשה שנשארו בבית החולים. הילדים האלו שלא מסוגלים להתנתק מכיסא הגלגלים הם בסופו של דבר הראויים העיקריים לקבל את המדליה.